רוצים בעניין הזה לשוחח עם הדוקטור אורטל תמם, אחייניתו של משה. שלום לך, בוקר טוב. שלום, בוקר אור עידו. בעצם אורטל, אתם חוזרים אחורה לסיפור הרצח הנורא ובצורה מאוד מאוד לא נעימה השבוע. תראה, השבוע התחיל בצורה מצוינת, כשבאמת התבשרנו על, על הרצח, על, על המוות של הרוצח של דוד שלי. ואז הוא המשיך למעין מעגל כזה של תמיכה הזויה, לא ברורה. אתה יודע, אולי כדי להבין קצת את הקונטקסט של הדברים, לפני שלושה שבועות סינואר והחמאס הגישו רשימת דרישות למדינת ישראל, וברשימת הדרישות היה שם אחד ויחיד, והשם האחד ויחיד הזה שהם ביקשו לשחרר הוא הרוצח של דוד שלי ווליד דקה. הרוצח הזה הוא סמל למאבק הפלסטיני, הוא סמל לערבי ישראלי שווה זכויות כמוני כמוך, שתכנן במשך שבועות חטיפה ואז התעללות, ואז הוא עמד בראש החוליה וקיבל את ההחלטה על הרצח. חשוב לי לציין שגם מתוך הכלא הוא המשיך לפעול בדרכי טרור. זה לא אני אומרת את זה, זה השב"כ אומר את זה, זה בית המשפט אומר את זה, וגם השנתיים הנוספות שהוא קיבל זה על הברחת טלפונים, שיש לי תחושה שלא נועדו כדי להזמין וולט לבית הכלא. ובאמת פתאום נתקלנו במה שהיה באמת חלק מהחיים שלנו, אבל היה מיעוט מאוד קטן. את ענת מטר אני מכירה קרוב ל-20 שנה לצערי. היא לא סתם מרצה בכירה בישראל, היא ממש מהכוחות החזקים ביותר שעמדו מאחורי המחבל והפכו אותו לגיבור שהוא, היא קידמה אותו, היא זו שהביאה אותו לפרונט של הציבוריות הפלסטינית שונאת ישראל. אני אישית זוכרת את ענת מטר מלפני כמה שנים, אני מניחה שכולנו זוכרים את המאבק בתקצוב תיאטרון אלמידאן בחיפה. כן. אני בפעם הראשונה שהגעתי לשם, בעצם לפני כן לא נפגשתי פנים מול פנים על מול כוחות הרשע האלה, ואני ממש האמנתי באמונה שבדיעבד אני רואה אותה כאמונה תמימה, אבל היא הייתה מאוד אמיתית באותו הערב. אני הלכתי באותם מוצא שבת, ועמדתי מחוץ לתיאטרון, הייתי בטוחה שאני אגיע ואני אספר לאנשים מי זה הרוצח ווליד דקה, והם הסתובבו והלכו הביתה. ואז הגעתי לשם, ובאיזשהו שלב, כשהבנתי שזה לא מה שקורה, אז ממש ירדו לי דמעות. הייתי בכאב מאוד מאוד גדול, ואני לא אשכח איך ענת מטר הסתכלה עליי באותו היום, ופשוט התחילה לצחוק עליי. וחבר שלה, רג'ו זעטרה, שהיה אמור להיות ממונה לסגן ראש עיריית חיפה, גם צחק עליי יחד איתה, והוא אמר לי, הכלבים נובחים והשיירה עוברת. וברגע הזה אני הבנתי שמה שקורה כאן הוא לא איזושהי אג'נדה שאולי אני לא מתחברת אליה, או אולי אני לא מבינה, או איזושהי ראייה מורכבת. אין כאן שום ראייה מורכבת. יש כאן ראייה מאוד מאוד ברורה נגד מה שאני מייצגת. מי אני? את מה אני מייצגת? אני מייצגת את הישראליות בעיניים שלהם. אנחנו, המאבק הזה מייצג את הישראליות בעיניים שלהם. העובדה שמשטרת ישראל באמת עשתה עבודה נפלאה, ואני באמת חשוב לי לנצל את הבמה ולהודות להם. ממש בפירוק, כן, וזה מאוד לא מובן מאליו, כי אנחנו כבר עברנו רגעים שבהם זה לא קרה, בפירוק סוכת האבלים. עכשיו, מה זה סוכת אבלים, כן? המשפחה של ווליד דקה הם עצמם תומכי טרור, הם עצמם מקבלים כסף כל חודש מהרשות הפלסטינית כפרס על הרצח של דוד שלי. סוכת האבלים שהפכה בעצם לסוכת הסתה לטרור, וזה בעצם מה שגרם לאחר מכן לפינוי שלה ולמעצר של כמה מהם.
כן, תראה, כל סוכת אבלים של מחבל הרי לא התקבל על הדעת, וגם החוק מגבה את זה שלא יהיו סוכות אבלים לטרוריסטים, כי זה חלק, עצם הקמת הסוכה זה קידום טרור בתוך שטחי מדינת ישראל, רבע שעה מהבית של סבא וסבתא שלי. ועל אחת כמה וכמה עם משפחת דקה, שהיא משפחה של טרוריסטים, אין מילה אחרת להלבין את הדבר הזה. ואז הגיעה היועמ"שית, והגיע בית המשפט, והתחילו לדבר על התנאים של האסירים בכלא, והתחילו לומר שניתן היה לעשות דברים בצורה אחרת בסוכה. ובאמת, אני נדהמת, כי הרי אם משהו ישתבש, נכון? מישהו יבוא ויגיד ליועמ"שית לעמוד לדין? מישהו יבוא ויגיד לבית המשפט לעמוד לדין? אנחנו צריכים שמי שמקבל את המדיניות ואת ההחלטות במדינה הזאת, זה גם מי שאנחנו נדרוש ממנו לקחת אחריות, בדיוק כפי שאנחנו עושים כלפי הממשלה, בדיוק כפי שאנחנו עושים כלפי נבחרי הציבור שלנו. אז באמת בעניין הזה, הדוקטור תמם, איך לדעתך צריך להיות הטיפול במי שעוסק בטרור, מעודד טרור, תומך טרור, שהוא אזרח ישראלי, תעודת זהות כחולה? תראה, yeah, אני כבן אדם, אני מאוד בן אדם של שלום. כלומר, אני חושבת שגם כמו רוב הישראלים, בסוף השאיפה שלנו כאן, בסופו של יום, היא לחיות בשלום בתוך מדינת ישראל, לחיות בפינה הקטנה שלנו ובשקט שלנו. הדרך היחידה שבה אני רואה יכולת לחיות בשלום, זה להיות חזקים וברורים מאוד כנגד הטרור. ובוודאי כשהוא מגיע מבית. אנחנו העברנו יחד עם פורום בוחרים בחיים, העברנו החוק לגירוש מחבלים, שזה בעצם חוק שבא ואומר שמחבלים ערביי ישראל שמקבלים כסף מרשות אחרת תמורת הביצוע שלהם, רואים בהם כשליחי הישות האחרת, ובעצם מגרשים אותם לישות האחרת. החוק עבר לא מזמן, ואני מחכה לרגע שבו ניישם אותו, אבל חשוב לי להגיד משהו מהותי מאוד לגבי הרגע הזה שאנחנו נמצאים בו. כן. הרגע הזה הוא אולי ספוילר לאיך שהעשור ושני העשורים הבאים הולכים להיראות בחברה הישראלית. מדובר על 3,000 מחבלי נוח'בה ועל עוד מחבלים נוספים שבאיזשהו שלב יעמדו לדין ויצטרכו לשלם על מה שהם עושים, ואנחנו נצטרך להיות החברה שקובעת מה היחס שלנו לטרוריסטים השפלים ביותר שרצחו אותנו ואנסו אותנו וחטפו אותנו והתעללו בנו. ממש כך. ואם אנחנו עכשיו לא נייצר אמירה מוסרית וערכית ברורה כנגד הטרור, וכנגד כל אלה שתומכים בו, לא ניתן להם מקום באקדמיה, איך אנחנו יכולים לבוא להרווארד בטענות כשאדם כמו ענת מטר נמצאת באוניברסיטת תל אביב? איך אנחנו יכולים לבוא אליהם בטענות? אז באמת מהסיפור הפרטי שלכם, שהופך להיות סיפורה של המדינה, ואיך שאנחנו נתייחס לטרור בשנים הקרובות, סוגיה מאוד מאוד חשובה ומשמעותית. הדוקטור אורטל תמם, אחייניתו של משה תמם, השם ייקום דמו. תודה רבה לך, ושיהיו לנו רק בשורות טובות. אמן. תודה רבה. תודה רבה.